פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. השיעור הזה, לרפואה שלמה, ליוסף ביטון, איש אהרון חי בן נעמי, אילה בת מרים נעמי, ואילה תהילה בת לבנה, שיהיה רפואה שלמה. אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך, נקרא את פרשת שלח לך מרגלים, שעוסקת ב... אחת הפרשיות היותר חשובות וגם כואבות שיש לעם ישראל, זה פרשת המרגלים, שעליה נאמר, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אעשה לכם בכייה לדורות. וכל תשעה באב וכל ימי בין המצרים וכל י"ז בתמוז וכל... זה הכל מתחיל משם. ובאמת צריך להבין מה, למה זה כל כך חמור. למה חטא המרגלים יותר חמור מחטא העגל. עגל, לכאורה, עבודה זרה. לא סתם עבודה זרה, עבודה זרה בהר סיני. באותו מקום שבו עם ישראל אומר נעשה ונשמע, שם הם אומרים אל אלוהי ישראל. זה הדבר הכי חמור שיכול להיות, לכאורה. מה יותר מזה? זה... במקום הכי קדוש, לשים צלם באחד. זה בערך ככה. לכאורה זה הכי חמור שיש. אבל כמו שאנחנו יודעים, על חטא העגל, משה רבנו מתפלל פעם, פעמיים, 40 יום, ואחרי שתי תפילות, לפני 40 יום, נאמר לו, סלחתי כדבריך. ומה זה כדבריך? חכמנו אמרו, פעם ראשונה שלח הקדוש ברוך הוא והיה כעס. אחרי עוד 40 יום, הקדוש ברוך הוא התרצה ברצון. זאת אומרת, מחק את הכעס. 80 יום, נמחק כל הכעס. כאן, מה זה חטא המרגלים? עם ישראל מפחד לעלות לארץ ישראל. רואה ענקים, מפחדים. מה העונש? העונש הוא, בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר להם, ערף ממני, אני לא רוצה, ואשמידם. עקנו בדבר והורישנו, ועשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. אומר השם למשה, אני לא רוצה אותם יותר. משה רבנו מתפלל, צועק וכו'. והקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אתה יודע מה? אני סלחתי כדבריך. מה זה כדבריך? כל העם הזה שחטא בחטא המרגלים ייכחד, תוך 40 שנה, לא בבת אחת. הבנים שלהם הם ייכנסו לארץ ישראל, והם 40 שנה יסתובבו במדבר. זאת אומרת, מה פירוש הסליחה? הסליחה שעם ישראל לא נכחד, אבל הדור הזה שחטא, לא יישאר ממנו כלום. כל מי שהיה מבין 20 שנה ומעלה, מהגברים, אנשים נשארו הרבה, כי הם לא חטאו בחטא המרגלים. אבל מהגברים שחטאו בחטא המרגלים, כל מי שמבין 20 שנה ומעלה, חוץ מכלב ויהושע, לא נשאר. חטא, זה עונש נורא, נורא והיום. בלי יחס בכלל לחטא העגל. למה? למה החטא הזה הוא חטא כל כך נורא? והתשובה היא שחטא העגל לא פוגע בתכלית של עם ישראל. פוגע, אבל שתקן אותו. יש קלקול, נתקן. למרות שזה חטא נורא, חטא העגל, חטא עבודה זרה, אבל אפשר לתקן אותו. לצערנו אנחנו יודעים שהיו עוד הרבה הזדמנויות לאורך ההיסטוריה שעם ישראל חטא בחטא עבודה זרה. כל תקופת השופטים היו שלבים שחטאו בחטא עבודה זרה. בימי בית ראשון היו תקופות שחטאו בעבודה זרה. זה נורא. אבל עם ישראל נשאר. עומד לך אחאב נגיד, עובד עבודה זרה, אבל הוא שומר על עם ישראל.
אז העם נשאר, אז הוא חוטא עבודה, עבודה עבודה זרה, יבוא אחר כך מלך, ויתקן את מה שהוא קלקל. כן, יצאו לגלות, יחזרו, עם ישראל קיים, אבל חטא המרגלים זה למחוק את עם ישראל. מה התוכנית של חטא המרגלים? אומרים, תשמע משה רבנו, זה נראה לנו לא מתאים ארץ ישראל, אנחנו מורידים אותך, שמים מנהיג אחר, ניתנה הראש, נשים מנהיג אחר, חוזרים למצרים, נטמעים בתוך המצרים, אין עם ישראל, אין ארץ ישראל, מוחקים הכל, זה חטא המרגלים. ביטול עם ישראל. זה, מדבר כזה אין תקנה. זה כמו התבוללות. יכול להיות אדם לא שומר שבת, יעבור זמן, יחשמור שבת. לא אוכל כשר, יעבור זמן, יאכל כשר. לא מתפלל, לא מניח תפילין, הבן שלא מניח תפילין. יש, מה, אוכל נבט הטרפות, לא צם ביום כיפור, יעבור כמה שנים, יקבל שכל, יצאו ביום כיפור. אבל אם הוא מתחתן עם גויה, נכחן עם ישראל. אם הוא חוזר, אם הוא מתבולל בתוך האומות, אם הוא שוכח את התפקיד של עם ישראל, גמרנו, נחתך. באותה שעה שהם שוכחים מהתפקיד שלנו, יש לנו עם, אנחנו עם. לכן כתוב שכאשר עומד אברהם אבינו בפתח גיהנום, בשמיים, וכשבאים מלאכי חבלה להכניס יהודי לגיהנום, אומר אברהם, רגע, רגע, תעצור שנייה, היהודי הזה עשה ברית מילה? הוא לא כן, אבל הוא עשה ברית מילה, הוא חלק מעם ישראל, אז אין לו פה מה לעשות בגיהנום. אכניס לו טיפה לניקוי קצר, כיבוס קצר, שיפוצים קצרים, אין לו מה לעשות פה. אם הוא חלק מעם ישראל, גם אם הוא עשה טעות פה וטעות שם, מתקן אותה. אבל לא נמחוק אותו. לעומת זאת, מי שאומר, אני לא שייך, זה לא מעניין אותי העם הזה. אני רוצה להתאמה בין המצרים, להתאמה בין אלה או בין האחרים. זה מחיקת עם ישראל כולו. יש לזה כתוב, שמעתי את זה מהרב ציודה זכרונו לברכה, הוא אומר, כתוב, מי שמתפלל תפילת 18 ונחש כרוך על עקבו, כן, לא יפסיק, אבל הקרב יפסיק. הסברה ההלכתית אומרת שנחש, אם אתה לא מתעסק איתו, לא מתעסק איתך, אבל הקרב, גם אם אתה לא מתעסק איתו, הוא יתעסק איתך. אז נחש, אתה אומר, נחש מסתובב, ואתה לא, לא, אם הוא לא ראה במיוחד, ואתה לא מנסה להרוג אותו, לא יקרה לך כלום. אבל אם אתה רואה, הקרב מגיע, אבל יש הסבר פנימי, הוא אומר, נחש זה חטא. אדם מתפלל, הוא קשור לקדוש ברוך הוא, מה זה חטא? הוא לא, נכון, לא טוב, אבל אתכם מבדילים בין השם וביניכם, אבל הוא לא מפסיק את הקשר עם הקדוש, אבל הקרב זה מי שעוקר עקר בית, מי שעוקר את עצמו מבית ישראל, מי שמתנתק מעם ישראל, יפסיק. זה חטא המרגלים. חטא המרגלים הוא למעשה הולך לעקור את עם ישראל משורשו. ולכן, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, עקנו בדבר והורישנו, ויצא אותך לגוי גדול. ומשה מתפלל ואומר, ואתה יגדל לכוח אדוני כאשר דיברת לאמור. מה זה יגדל לכוח השם? הוא אומר משה רבנו, תשמע, ריבונו של עולם, אתה הוצאת אותם ממצרים, ענני הכבוד הולכים לפניהם, כמו שקראנו בפרשת בעלותך,
עמוד אש ועמוד ענן. ואם תמיד אותם במדבר, מה יגידו הגויים? מבלתי יכולת השם להביא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע להם, וכשאתם במדבר, אומר משה רבנו ריבונו של עולם, לא בזכותם, כדי שלא יהיה חילול שם השם. אתה עשה למען שמך, לא למעננו, למענך פה. זו הטענה של משה רבנו. זו טענה שנמצאת הרבה מקומות, שמוזכרת בהרבה הזדמנויות, מופיעה בספר יואל, אומר אותה גם דוד המלך, אומר אותה, אנחנו אומרים אותה בהלל, כן? את הטענה הזאת היא טענה של למען שמך, כך אומר יואל, בין העולם למזבח יבכו הכהנים משרתי השם, אמרו חוסה השם על עמך ואל תיתן החלתך לחרפה למשול במגויים, למה יאמרו בעמים היה אלוהים? או בהלל אומר דוד, למה אמרו הגויים היה נא אלוהים? גם יהושע אומר, והכריתו את שמנו מן הארץ ומה תעשה לשמך הגדול. זאת אומרת, התפילה של משה רבנו היא תפילה, גם אם אנחנו לא זכאים, ריבונו של עולם עשה למען שמך. כן? למה יאמרו מצרים למור ברעה וציים להרוג אותם בערים ולחלותם מהפני האדמה? זה נאמר בחטא העגל כמובן, אבל זה גם נאמר פה. זאת אומרת, זו הטענה של משה רבנו, של קידוש השם. והוא אומר את הפסוק, ואתה יגדל לכוח השם כאשר דיברת למור. הזוהר אומר, וגם בגמרא זה מופיע, אבל הזוהר אומר, שלומדים את חובת אמירת קדיש מהפסוק הזה. בגמרא כתוב שמשה רבנו עולה למרום ורואה את הקדוש ברוך הוא כותב את התורה. השם השם אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, למי רב חסד? אז הוא אומר לו לרשעים. אומר לו, למה? תעשה לצדיקים. למה אתה עושה את זה לרשעים? נקרא לכם. אז אומר, הנה נקרא לכם את ה... זוהר, את הגמרא הזאתי, אז תכף נמצא אותה. אז אומר משה, אומר הקדוש ברוך הוא, חכה. כשחטאו בני ישראל בחטא המרגלים, אז בא משה להתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו שלם, אתה יגדל לכוח אשר כאשר דיברת. מה זה כאשר דיברת? כמו שלימדת אותי בעבר. שרב חסד זה גם לרשעים, לא רק הצדיקים. יש מידת רב חסד לקדוש ברוך הוא שהוא מרחם ומרפא על עם ישראל, ערך אפיים ורב חסד. זה גם לרשעים. זה לך כאשר דיברת לימור. יש כתוב בתיקוני זוהר על הפסוק כוח מעשה וגיד לו עמו. כולנו מכירים את הרשי, הרשי הראשון של בראשית, רשי מאוד חשוב. כולנו מכירים אותו אפילו בעל פה. והוא כל כך משמעותי לימינו. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה שהצטוו בישראל. מה טעם פתח בבראשית? משום שנאמר, כוח מעשה וגיד לעמו, לתת תנאים אחד גויים. שאם יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם, כבשתם את ירושלים, כבשתם את שכם, כבשתם את חברון, אתם ליסטים, כבשתם את רמת הגולן. אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתנה להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. זה רש"י הראשון על התורה. על זה הזוהר אומר, כוח מעשה וגיד לעמו, בפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ יש 28 אותיות, אתם מוזמנים לספור. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וברא אותו בכוח. כן, ברור.
להקים יקום, זה צריך המון כוח, הרבה עוצמה, תחשבו רק על כמה אנרגיה צריך שיזז כדור הארץ, כמה אנרגיה צריך שיזז את הירח, את השמש, את הכוכבים, זה חתיכת עבודה, נכון? את הכוח הזה הקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל. זאת אומרת, מאותו כוח שלו, שהוא כוח אינסופי, הוא מנטף לתוכנו כוחות. מהכוח האינסופי הזה, זה כוח מעשיו, הגיד לעמו. והכוח הזה נמצא בנו כאשר אנחנו בתקופת הגאולה. אבל כאשר אנחנו בלא, בגלות, אין לנו את הכוח הזה. כאילו השכינה מסלקת מאיתנו. ועל זה נאמר הפסוק, וילכו בלא כוח לפני רודף. וזה דבר באמת פלא. אנחנו היום יודעים, ישראל היא אחת מעצמות, אחת מ-10 מעצמות, לא נתפס הגודל בכלל. מי זה המעצמות? ארצות הברית, רוסיה, סין, אלה המעצמות הגדולות, כן? כל מדינות ענקיות עם עשרות או מאות מיליונים, עם כלכלה שיכולה להחזיק את... ומה אנחנו? 0.25% מהעולם פתאום שמו אותנו מעצמה. זה כוח, כוח מעשה בגיד לעמו. ואנחנו העם הזה, לפני 100 שנה, כלום. שום דבר. אומר הזה הזוהר בתיקונים, כשאנחנו בעת הגלות, הקדוש ברוך הוא נותן מכוחו בתוכנו. כוח מעשיו יגיד לעמו. ולכן אנחנו יכולים לרפת את ארץ ישראל, מכוחו, שכוחו נמצא בתוכנו. לעומת זאת בגלות, והלכו בלא כוח לפני רודף. ולכן אנחנו, כדי להחזיר את הכוח, האלוקי, אלינו, אנחנו אומרים, יגדל נא כוח השם, בקדיש אתה מחזיר את הכוח לתוך העם ישראל. כן? לכן אתה אומר, יגדל נא כוח השם. ולכן במילים, יהא שמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה, יש 28 אותיות. ואומר הרבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, בספר עוד יוסף חי, שבמילים יהא שמי רבה מברך לעלם וכולי עד בעלמא יש 28 מילים, כי כל תכלית הקדיש היא לתת כוח לעם ישראל, את הכוח של הקדוש ברוך הוא לתת בתוכנו. זה התפקיד של הקדיש. וככה כתוב בספרים שהקדיש הוא תפילה על הגאולה, כך אומר רבך. זה תפילה על הגאולה, שבזמן שאנחנו פה בארץ ישראל, אנחנו מקבלים את כוחו של הקדוש ברוך הוא, והקדיש הוא זה שמחבר ונותן בעלינו את הכוח. לכן, כתוב, הבן איש חי מביא את זה, כתוב בהלכה, הייתי המשנה ברורה, גם מביא את זה, הייתי בו פירושים שונים במשנה ברורה, אבל מאבא שמעתי פעם שאומר, זה גם הספרדים וגם לאשכנזים. לשים לב, שאתה אומר יש מרבה, אל תגיד רק יש מרבה מברך עלם על מי על מיה, תעצור. תמשיך ותאמר, עלם על מי על מיה התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא ותדר ותדל ותדל, שמד וקודשה ויכול, אלא מכל ברכתה, שירתה ושבחתה וחמתה ואמרן בעלמא, עד כאן. אני חייב לומר לכם, זאת הלכה ברורה. אני מסתכל על אנשים לפעמים בתפילה, רואה שאני לא עושים את זה. זה רק הרגל, תתרגל, תתרגל, תתרגל אומר עד באלמה, כל פעם שאתה אומר קדיש. 28 מילים. כי מה המשמעות של המילים האלה? זה מילים, כתוב, נדבר על זה בהמשך, שהאומר יהא שמי רבה בכל כוחו, הוא פשוט מעורר את הגאולה. זה מופיע בתחילת מסכת ברכות. כולם מכירים את זה. שאליהו הנביא אומר שכל פעם שאתה אומר יהא שמי רבה, הקדוש ברוך הוא אומר, אוי לו לאב שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. מה פתאום הוצאתי אותם מארץ ישראל? פתאום התעורר אצל הקדוש ברוך הוא רצון לגאול את ישראל. למה? כי אנחנו אומרים, ריבונו של עולם,
תעביר גאולה בשבילך. אבל צריך לומר את זה באמת. לא משחק מילים. דובר השקרים לא יקול מנגד עיניי. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, כדי שהעולם יהיה מתוקן. כדי שמלאה הארץ דעה את השם כמה מאה מכסים. כדי שלא יהיה עוול בעולם, כדי שלא יהיה רשע בעולם, כדי שלא יהיה קלקול, כדי שלא יהיה שחיתות, כדי שלא יהיה ניצול, כדי שלא יהיה שיעבוד, שלא יהיה טיפשות, שלא תהיה רעות. שיהיה טוב בעולם, בשבילך. אני מסודר. או לא מסודר, לא משנה. אבל לא בשבילי. אני לא מבקש בשבילי. מי אני? אדם אחד. מה, אני מבקש בשביל עצמי? אבל בשבילך ריבונו של עולם. זה מה שמשה רבנו אומר. וזאת צריכה להיות התפילה. הרי מה אנחנו אומרים בקדיש? אומרים, ריבונו של עולם, בבקשה, אנחנו לא מבקשים על עצמנו. אנחנו אומרים, ימליך מלכותה, זה המלכות שלו, יצמח פורקנה, זה הישועה שלו, ויקרב משיחה, משיחה, זה המשיח שלו. כן? אז אתה אומר, ימליך מלכותה, זה המלכות שלו. אבל המלכות שלו מתגלה במלכות שלנו. אלו כך כתוב על שלמה המלך, וישב שלמה על כיסא השם, למלך תחת דוד אביו, ויצלח, וישמעו אליו כל ישראל. שלמה יושב על כיסא השם, זה מלכות השם, אבל זה מלכות השם שמתגלה דרך בשר ודם. שאתה אומר, יצמח פורקנה, הישועה שלו, זה דרך דוד, את צמח דוד עבדך מהרת הצמח, וקרנות תרום בישועתך. כי לישועתך קיבינו כל היום. ישועתך זה ישועתנו. אנחנו מתפעלים על ישועתו, על מלכותו, וגם על משיחו. מי זה משיחו של הקדוש ברוך הוא? כתוב, בן דוד, משיחך, עושה חסד למשיחו. מי זה שיחו? לדוד, הוא זרוע עד עולם. זאת אומרת, אנחנו מבקשים אבל עליו. נכון שעליו זה בסוף דרכנו, אבל אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, בשבילך. זה הבקשה. התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. מתי? בזמן הגאולה שימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה, והתימנים גמרים ויפרוק עמה. אז תתגלה מלכותו של הקדוש ברוך הוא. ועל זה אנחנו אומרים, יש מרבה. כן? כך כותב הבן איש חי ובייחי, שיש מרבה הולך על התגדל והתקדש. כשאתה אומר אמן, יש מרבה, אתה מתכוון לומר, מה שאמרנו, התגדלתי והתקדשתי לעיני עמים רבים, זה מה שאמרנו, זה מתי קורה, זה, על זה אנחנו אומרים, כן, שיש שמו של הקדוש ברוך הוא, מבורך לעלם, לעלמי עלמיה, התברך והשתבח והתפר וכולי, ש... כל הפסוקים האלה רק מדברים על גודל ההכרה בהשם שיש בעולם, מסוף העולם ועד סופו, ממש כמו שאמרנו, מלאה הארץ דעת השם. צריך להבין, מה זה מלאה הארץ דעת השם? מלאה הארץ דעת השם, אתה אומר, לפני כן מה קרה? לפני כן גם לית אתר פנוי מיני, מלוא כל הארץ כבודו. יש איזה מקום בעולם שבו אין נוכחות אלוקית, יכול משהו להתקיים בלי, איזה, יכול איזה פרפר בקצה הג'ונגל להתקיים בלי חיות מהקדוש ברוך הוא? יכול איזה עץ בקצה הטורנדות שבצפון להתקיים בלי נוכחות השם? איזה פינגווין יכול להתקיים בלי הקדוש ברוך הוא? אין דבר כזה. לית אתר פנוי מיני. הכל, מלוא כל הארץ כבודו, זה ודאי. אבל אנחנו היום לא יודעים, היום מלוא כל הארץ כבודו, ואתה לא יודע שמלוא כל הארץ כבודו. אתה לא מרגיש את זה, אתה לא חש את זה. בזמן הגאולה גם תחוש את זה. אבל הארץ דעה את השם, אתה גם תרגיש שבכל מקום השם נמצא. זה הכוונה, כן? ויש... יש בזוהר כתוב, מביא אותו הבית יוסף בהלכות קדיש, הוא אומר דה לך, שכדי
הקדיש הזה, הקדושה הזאת של הקדיש, היא לא כמו הקדושה של, שאומרים אותו בתפילת 18, שהקדושה הזאת היא הולכת לכל המקומות, ותברה מנעולין וגושפן, גושפקן, גושפנקן, ופרזלה, וקליפין בישין, היא שוברת את כל המנעולים, את כל השרשראות של ברזל, ואת כל הקליפות הרעות. זאת אומרת, צריך לדעת שיש מחיצה שמפריעה. אנחנו רואים את זה בחוש. שכאשר אנחנו מתקדמים בצעדי הגאולה, כל צעד שאתם מתקדמים, יש קליפות שמפריעות. יש קושי, קושי מפה, קושי משם, יש קשיים. ומי שובר את הקשיים האלה? מי מצליח לפרק אותם? אתה רואה. ואם מתיישב ביהודה ושומרון, על כל יישוב יש לך בגץ. אתה בא לבנות בירושלים, יש מפריעים. מפריע פה, מפריע האמריקאים, מפריעים האירופאים. כל פעם מפריעים הפרעות, הפרעות, הפרעות. זה המנעולין וגושפנקן דפרזלה וקליפין בישין, מנסים להפריע. מה ששובר אותם זה הקדיש שאתה אומר אותו בכוונה. ואני אומר לכם, מוריי ורבותיי, שהתחלתי, למדתי את ההלכות האלה, אני לפני 3 שנים את השיעור הזה נתתי, וכשנתתי את השיעור הזה, אז אני בעצמי ככה התחזקתי בכל קדיש, להקפיד לשים לב, כל קדיש כמו שצריך, עם כוונה, מכל הלב, מכל הרצון וכו' וכו'. אבל אתה רואה עם הזמן, זה, אתה שוכח, זה ככה. ואני אומר לעצמי, כל פעם אתה צריך להתחזק בנושא הזה, זה כל פעם, כל תפילה יש לך קדיש, יש לך בכל יום כמה וכמה קדישים. אתה עלול לומר אותם ככה כמצוות אנשים מלומדה. ועיקר הקדיש זה כשאתה אומר אותו בכוונה. כתוב, מי שאומר יש מרבה בכל כוחו, דיינו בכל כוונתו, גם אם חלילה בפרוע הפרעות, אפילו חלילה אם אדם חטא חטאים גמורים, קוראים לו את גזר דינו, מבטלים. כמו שראינו, שהקדיש ביטל גם את הגזרה של חטא העגל, וגם את הגזרה של חטא המרגלים, כמה שהיא הייתה קשה. יש בבית יוסף סימן נולב, תיאור שהוא מתאר, תיאור ארוך, הוא מביא אותו בקיצור, אבל בזוהר זה מופיע באריכות. הוא אומר, כתוב שם בזוהר, שרבי חייא ורבי אבא התארחו באיזה בית הערכה, באושפיזה. קמו בחצות לילה לומר תיקון חצות כנראה, ללמוד תורה, ואז הבת של הבעל המלון, של האושפיזה, ראתה שהם קמו, אז הלכה להדליק להם נר, שיהיה להם אור. זה לא כמו היום, אתה מדליק חשמל. אם אתה אם בעל הבית לא ידליק לך את הנר, לא ידליק לך אור. אז היא קמה להדליק להם חשמל. שמעה שלומדים תורה, אז היא ישבה מאחורה להקשיב לדברי תורה שהם מדברים. ואז רבי יוסי פותח ואומר, כי נר מצווה ותורה אור, ודרך חיים תוכחת מוסר, כמה חשוב התורה שהיא כמו נר שמאיר, והתורה היא כמו אור שמאיר. וכאילו רומז, תודה לאותה גברת שהדליקה להם את האור, שיכלו ללמוד תורה. כן? ואני לא אקרא לכם את כל הדברי תורה, כי זה בעריכות. ואז, אחרי שהוא מדבר על מעלת הלימוד תורה, וכמה היא חשובה וכמה חשוב ללמוד תורה, הבת של הבעל המלון מתחילה לבכות. אז אבא שלה קם, שומע את הבוכה, אמר לה, מה עשיתו לבת שלי שהיא בוכה? אמרו לו, למדנו תורה, ודיברנו על חשיבות הלימוד תורה. אז הוא אמר להם,
שהיא בוכה, כי לפני חודשיים היא התחתנה. והחתן שלה לא יודע ללמוד תורה, לא, והיא רוצה שבעלה יהיה תלמיד חכם, אבל הוא לא יודע אפילו לברך ברכת המזון. אז הוא שאל אותו, למה, איך התחתנתם? למה התחתנה איתו? אז הוא אמר, יום אחד ראינו אותו, עומד על הגג של בית כנסת, והוא שמע שאומרים קדיש, אז הוא קפץ מהגג כדי להתקרב בבית כנסת, לשמוע את הקדיש ולומר אמן ויש מרבה. אמרנו בליבנו, אם אדם כל כך דבק בקדושה, כל כך רוצה להידבק בקדושה, כנראה שזה תמיד חכם, עתיד להיות גברא רבא, כן? ולמרות שלא הכרתי אותו, ולא הכרנו אותו, איך שיצאנו בבית כנסת, מיד התחתנו וכו', ופתאום מסתבר שהוא לא יודע אפילו לברך ברכת המזון. אז כמובן שטעינו, אבל מה נעשה? טוב, הם מדברים, אבא והבת ורבי יוסי וחיה, ואז תוך כדי הבחור הזה מגיע, החתן מגיע. הוא אומר, תשב, תיכנס, מסתכלים עליו, רואים שפניו מאוד מהירות, אבל אומרים עליו שלא יודע אפילו ברכת המזון. אז הוא אומר להם, אני יכול לומר איזה דבר תורה לפניכם? מה תגיד דבר תורה? אפילו ברכת המזון, ברכת המזון אתה לא יודע לומר. הוא לא תגיד. ואז הוא מתחיל ואומר שם דברי תורה בזוהר, מופיע כמה דפים של דברי תורה שהוא אומר להם. דפים של דברי תורה, והוא מסיים ואומר, דעו לכם, אני באתי מבבל לארץ ישראל, אני הבן של רב ספרה, לא זכיתי להכיר את אבא שלי, התגלגלתי לפה לארץ ישראל, לא מכירים אותי פה בארץ, פה בארץ ישראל, זה כולם עריות בתורה, אמרתי, אני אצטנע ולא אמר דברי תורה, כן? וקיבלתי על עצמי חודשיים לא לומר דברי תורה, כן? והנה עכשיו נסתיימו החודשיים, ושקיבלתי על עצמי לא לומר דברי תורה, אז עכשיו אני מרשה לעצמי לומר, והוא אומר לפניהם את כל דברי התורה שמופיע שם בזוהר, שהם דברי תורה עצומים. וכשהם חוזרים אחר כך לרבי שמעון, אז אומר להם רבי שמעון, אני רואה שלמדתם תורה עילאה, גבוהה מאוד, מהמקומות הכי גבוהים. אומרים לו, כן, סיפרו את הסיפור על הבן של רב ספרה. אז הוא אומר להם, דע לכם, אני פגשתי את אבא שלו יום אחד ובירחתי אותו שהבן שלו יהיה אריה בתורה, כן? אבל הוא לא זכה לראות אותו, ובאמת הברכה התקיימה והוא אריה בתורה. כל הסיפור הזה על רקע מה? על רקע העובדה שאותו אדם מתאמץ בכל כוחו לשמוע קדיש ולענות יש מרבה, והחשיבות הזאת היא שאדם מתאמץ לומר את הקדיש ולהבין את הקדיש ולכוון לקדיש היא כל כך משמעותית שמכוחה הוא צומח להיות גברא רבא, אריה בתורה. מה הקשר? זה בדיוק הקשר. יכול להיות תלמיד חכם שעסוק בעצמו. שעסוק בשאלה חלילה הכבוד שלו, או עולם הבא שלו אפילו. אבל צריך להיות תלמיד חכם כמו משה רבנו. שמשה רבנו אומר, לא אכפת לי העולם הבא שלי. אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מוותר על העולם הבא, לא רוצה. מחני נא בספרך אשר כתבת, לא רוצה. אני רוצה רק משהו אחד. שיתגדל ויתקדש שמך בעולם. יגדל נא כוח השם כאשר דיברת למור. אין לי מעצמי כלום, לא רוצה גם לא העולם הזה ולא העולם הבא. אין לי בשבילי. זה משה רבנו, כשיש תלמיד חכם, שהוא במדרגה הזאת, הוא יהיה אריה בתורה. ולכן אומר, השולחן ערוך מביא את הסיפור הזה, למרות שהשולחן ערוך בדרך כלל לא מביא
פסקי הלכה מהזוהר, מביא את הסיפור הזה ואומר, כך ההלכה, כך אתה גם תעשה. תשתדל בכל כוחך לרוץ, לקפוץ, אם זה לא גם גבוה מדי, כן? לרוץ, לקפוץ, להשתדל מאוד להקשיב לקדיש ולענות לקדיש ולהבין מה שאתה אומר. כי אם אתה משתדל ואתה מבין מה שאתה אומר, אתה מעורר את הגאולה. ואתה מסלק את כל המחסומים בדרך לגאולה. עוד הוא אומר, האריז"ל כותב, מה עוד קורה כשאתה אומר קדיש? אז הוא אומר, כאשר באה הגאולה לעולם, מגיע הרבה שפע. כן? זה כמו ממטרות, שממטרות משקות שדה, אז הן משקות את כל העצים וגם את כל הקוצים. ואם יש ממטרות ויש הרבה עצים, אז גם יש הרבה קוצים. ובשעה שמתחזק כוחה של הגאולה בעולם, באותה מידה מתחזק גם כוח הקליפה. וכוח הקליפה יכול לבלבל. הכל צומח יחד, גם הפירות וגם הקליפות. והתפקיד של הקדיש, שהוא נאמר בארמית, הוא נועד בדיוק כדי לגדל את הפרי ולא את הקליפה. איך זה קורה? הרי מה אנחנו אומרים בקדיש? אנחנו אומרים בקדיש שהכוח של הקדושה יגבר, יתגדל ויתקדש, יהיה מבורך לעלם ועלמי עלמיה, זה ישפיע על כל העולם, יתברך השם השם, ויתגדל, ויתברך וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנסה, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל. יש פה 8 מדרגות של עלייה בקדושה. שאתה אומר, הכל עולה ועולה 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 ועולה, שזה יהיה יותר לאלה מן כל ברכתה, שירתה, יותר מכל הברכות, השירות, התשבחות שאנחנו אומרים בעולם. איך זה מחלט הקליפה? הקליפה ממה היא חיה? כל המתנגדים שמתנגדים לעם ישראל, ממה הם חיים? הם אומרים, אנחנו נחליש אותם, אנחנו נצמצם אותם, אנחנו נפגע בהם, נשבור את כוחם, נשבור את האמונה שלהם, נגרום להם צער, חולשה, אולי ירדו מהארץ, אולי לא יבנו, אולי לא יבנו את ירושלים, אולי נפגע בהם. אבל אם הם יודעים שזה מלחמה אבודה, גאולה תהיה. ירושלים תיבנה. עם ישראל מתחזק בתשובה, לא יעזור כלום. כמה שתתאמץ, מלחמה שלך עבודה. כמה שתנסה לחיות את עם ישראל, אין לך סיכוי. כמה שתנסה לצורת בניין ירושלים, אין לך סיכוי. אתה יכול להפריע פה קצת, להפריע שם קצת, להרוס פה בית, להרוס שם בית. אין לך סיכוי. זה עבוד. התגדל וקדש משהו קדש וחול, לאלה מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה, ואומרים את זה בארמית, דווקא בשפה שהקליפות יבינו, אין לכם סיכוי, זה אבוד. אנחנו לא מתכוונים לעצור באמצע. הקדוש ברוך הוא לא מתכוון לעצור באמצע. לא ייבעל מכם, לא יעצר מכם, לא יירתע מכם, שום דבר. כשהם שומעים את המשפט הזה, תש כוחם. תש כוחם. אתם זוכרים, היה נשיא בארצות הברית, קראו לו אובמה. אמר לי אז פעם, אני זוכר, ראש עיריית ירושלים הקודם, ניר ברקת, אמר לי, כל פעם שהיו מנסים לבנות איזו שכונה בירושלים, הוא היה מרים טלפון לביבי, לשר החוץ, לשר... מה אתם עושים? למה אתם בונים? למה אתם עושים? למה אתם בונים? קליפות. כל פעם. הוא אומר, אתה לא יכול להזיז... אתה לא יכול להזיז דף של תוכניות להביא לאישור הוועדה המחוזית או הוועדה הארצית. כל פעם שדף זז, יש, תמיד היו כאלה מלשינים ומקטרגים, למינים ולמלשינים, היו דואגים להעביר לו, והוא היה דואג להתקשר. כן? השקיע בזה אנרגיות, נכון? מתאמץ על כל, על כל, גם היום. אמר לי אחד מראשי המועצות בשומרון,
יוסי דגן. הוא אומר לי, כל פעם שאנחנו בונים שכונה אחת, לא משנה איפה, טלפון ממזכיר המדינה, מה אתם בונים בשכונה בברוכים, מה אתם בונים בשכונה באלון מורה, מה אתם בונים בשכונה באיתמר, כאילו, מה אכפת לך? אין לך מה להתעסק? זה מה שמעסיק אותך? אבל למה זה מעסיק אותם? כי הם חושבים שהם יוכלו לעצור. כשהתברר להם שזה לא הולך לייצר, שהשבועה שלוקים נשבע לרחל אמנו, הוא מתכוון לקיים אותה. שהעוצמה של של התהליך של הגאולה היא לאלה מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה, שזה הכוח של הקדוש ברוך הוא מגיע מהכוח של הבריאה, מבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כוח מעשה וגיד לעמו. כשמבינים שזה מעשה אלוקים, אמרו לעצמם, מה אנחנו מטומטמים? מה אנחנו נריב איתם? מה אנחנו נריב עם הקדוש ברוך הוא? אז הם מצטרפים אל הקדושה, ולא נלחמים בקדושה. לכן אנחנו אומרים את הקדיש הזה בארמית, כדי שהם יבינו. יבינו ויבינו שאין להם פה מה לעשות. זה הקדיש שמחריט את כל הקוצים. אז הזכרנו שבקדיש, אנחנו אומרים את הקדיש, את 18 המילים של יש מרבה מתחתם ועד סופם, וגם כשאדם נמצא בתוך תפילת 18, אז תלוי איפה הוא נמצא. אם הוא נמצא עד יעול הרצון הראשון, כשאומרים קדיש, הוא לא עונה, אבל הוא צריך לשתוק ולהקשיב. אלא אם כן זה מפריע לו. אם הוא נמצא אחרי יעול הרצון הראשון, לפני שהוא אומר עושה שלום, הוא צריך לענות על הקדיש את כל הכפחת תיבות. וגם אם הוא נמצא בתוך ברכות קריאת שמע, והוא שומע את הקדיש, הוא צריך לענות את כל הכפחת תיבות. מי יש מרבה? עד לעלם ולעלמי עלמיה. את כולם. לומר את כולם, את כל הכפחי תיבות. ודאי כשהוא נמצא בפסוקת הזמרה, הוא שומע את הקדיש, הוא צריך לומר את הכל. אבל אם אדם נמצא בכותל המערבי, וקורה, אדם נמצא במקום, והוא שומע הקדיש במניין אחר. אז אם הוא נמצא במקום שלא מפריע, גמרת 18, עוד השליח ציבור של המניין שלך עוד לא התחיל, אתה שומע במניין אחר, אתה יכול להיות גם קדיש, גם קדושה, גם ברוך, מה שאתה רוצה. אבל אם אתה בתוך התפילה שלך, אתה לא אמור לענות רק על קדושה שאתה שומע מהשליח ציבור שאתה מתפלל איתו. אבל לא מאלה שמתפללים מידך, ולכן צריך לשים לדבר הזה לב. אמרנו שקדושה, הקדיש הזה, הוא למעשה אומר, אנחנו שייכים לתהליך הגאולה של עם ישראל. זה התיקון של מה של חטא המרגלים, נכון? חטא המרגלים אומרים, אנחנו לא שייכים, אנחנו מבטלים את מציאות עם ישראל, אין גאולה לעם ישראל, אנחנו מתייאשים מעלייה לארץ, אנחנו מעדיפים לחיות במצרים, או מעדיפים לחיות באירופה או באמריקה, לא רוצים גאולה, רוצים להישאר בגלות, טוב לנו, החלפנו את ירושלים בירושלים אחרת. החלפנו את ארץ ישראל בארץ ישראל אחרת. החלפנו את המקדש, את ההיכל של ירושלים, בהיכל אחר של בברלין, בניו יורק. החלפנו, אנחנו לא, אין לנו שום שאיפות להגשים את כל הנבואות שנאמרו על ידי כל הנביאים, את מה שנאמר לאברהם, אין לנו שום שאיפות, אז הם עבודים. אבל מישהו אמרנו נמצא בארץ ישראל. חלק מתהליך הגאולה, אבל הוא חוטא פה ושם. אמר רבי יהושע בן לוי, כל העונה אמן יש מרבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דינו. רבי חייא בר אבא אמר, רבי יוחנן, תקשיבו, אפילו יש בו שמץ עבודת כוכבים, מוכלים לו. עכשיו גם הסברנו למה זה. כי כשאדם הוא שותף לתהליך הגאולה של עם ישראל, אז גם אם הוא טועה, בסוף זה יתוקן.
אם הוא לא שייך, אם הוא מחוץ לעם ישראל, הוא מנעקר מבית ישראל, מצבו עבוד, אין לו שום תקנה, חלילה יידח, ממנו נידח. יש כתוב בגמרא, אמר יש לקיש, כל העונה אמן בכל כוחו, פותחים לו שערי גן עדן, שנאמר, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. אל תקרא שומר אמונים, אלא שומר אמן. כן? אמר רבי חנינא, אל מלך נאמן. מה פירוש הנקודה של פותחים לו שערי גן עדן? הזכרנו מקודם את הסיפור של אברהם אבינו, נכון? אברהם אבינו, כשהוא יושב בפתח הגיהנום, לא נותן להכניס את מי שהוא עושה ברית מילה ומי שהוא מתוקן. הוא אומר, אתה שייך לברית אבות, אין לך פה מה לעשות, נתקן, הכל יהיה בסדר. אותו דבר למי שאומר אמן. מה פירוש אומר אמן? אומר אמן, הכוונה אומר אמן בכל כוחו. מה פירוש בכל כוחו? בכל כוונתו. אני אומר את זה על עצמי, אני מרגיש בעצמי לפעמים שאני אומר אמן כשגרה, וזה צריך הרבה מאמץ, כן? לומר אמן לא כשגרה. לומר את האמן בכל כוחו, כן? מה זה בכל כוחו? אתה שומע, אתה מכוון למילים. כשאתה אומר, התגדל ויקדש מי רבה, אתה אומר, אני רוצה שיהיה קידוש השם בעולם. גם בכמות, גם באיכות. התגדל זה בכמות, התקדש זה באיכות. ובעלמא דיבר, כל מה שאנחנו אומרים, לחשוב על כל מילה, כשאתה אומר, וזה פותח שער, כי מה זה שער גן עדן? שער גן עדן זה המציאות של הגאולה. כן? יש גן עדן עליון, יש גן עדן תחתון, שהוא כנגד גן עדן העליון. כן? ובגאולה אתה אומר, עולמך תראה בחייך. זאת אומרת, כאשר אתה אומר את האמן בכל כוחו, אתה גורם, גם אם אתה לא אומר את הקדיש, אתה רק אומר את האמן, אז זה נאמר, גדול העונה, אמן יותר מהמברך. כאילו, אתה בעצמך אמרת את הקדיש. גם אם לא אמרת שום מילה, רק אמרת את האמן, אתה כאילו אמר את הקדיש, ואתה שובר את כל הקליפים בישים, ואתה את כל אלה שמקטרגים. ועוד כתוב בשאר הכוונות, כותב רבי חיים ויטל בשם הארי, שמי המילה באלמה, עד תיבת משיחה, באלמה דיברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה ויקרה ושיחה, יש 10 תיבות. למה יש 10 תיבות? אנחנו יודעים שכשעם ישראל יצא ממצרים, היו 10 מכות שהמצרים קיבלו כדי שעם ישראל יוכל לצאת משעבוד לגאולה. 10 מדרגות, 10 שלבים, זה לא בא בבת אחת. התחלה מכת דם, אחר כך מכת צפרדע, קינים, כל פעם לאט, נשברת לאט לאט יותר גאוותו של פרעו, לאט לאט נשברת, נשבר כוחו, לאט לאט הוא אומר השם הצדיק, בהתחלה מי השם, אחר כך הוא אומר השם הצדיק. אנחנו יודעים את כל 10 הדרגות של השבירת הקליפה, ומאידך 10 דרגות שבהן עם ישראל יותר ויותר מתחזק, יותר ויותר נזקף את קומתו, ויותר ויותר הוא מוכן וראוי לצאת, ולמען ספר באוזני בנך, ובני בנך, האמונה מתחזקת בעם ישראל. זה המדרגות שהיה ביציאת מצרים. גם 10 הדיברות, זה גם כן 10 מדרגות שבהם עם ישראל מתעלה, שלב אחרי שלב, יוצא מהקליפה של מצרים, ונאחז במדרגות הקדושה. אומר רבי חיים ויטל בשם הארי בשער הכוונות, זה שאתה אומר, באלמא דיברה קירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, וקרה ושיחה, שזה מדרגות של הגאולה, גם פה יש 10 מדרגות. לומר לך, כמו 10 מדרגות שהיו אז, בשבירת הקליפה של מצרים, כמו 10 הדיברות שהיו אז, בעליית מדרגות הקדושה של עם ישראל, כך גם בגאולה העתידה, אל תצפה שזה יהיה בבת אחת. זה לא בבת אחת קורה, ולא ברגע אחד קורה. זה תהליך שקורה. גם הקליפה נשברת שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, 10 מדרגות,
וגם הקדושה עולה שלב אחרי שלב, עוד שלב ועוד שלב, עד שזוכה בעשר מדרגות להגיע למדרגתה הגדולה. ורק המדרגה האחרונה, אתה אומר, ויקרב משיחה, דהיינו, הקדוש ברוך הוא יביא את מלך המשיח. כי מלך המשיח זה המדרגה האחרונה של הגאולה. דיברנו עד עכשיו על חטא המרגלים. יש בסוף פרשת שלח חמש פרשיות שלכאורה לא קשורות לחטא המרגלים. ומוזכרות בפרשה, באמת יש להם איזשהו טעם, סיבה. אז שתי הפרשיות הראשונות הן פרשיות נסכים ופרשיות חלה, הן פרשיות שלמעשה באות לנחם את עם ישראל אחרי העונש הגדול של חטא המרגלים. 40 שנה במדבר, והמדבר הזה איתם ופגריכם וכו'. אז מה הפרשיות האלה? מתחילות במילים, כי תבואו לארץ, אל ארץ משבותיכם אשר אני נותן לכם, או בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה. גם אם זה ידחה ב-40 שנה, דעו לכם, בסוף תגיעו לארץ ישראל. זה שתי הפרשיות הראשונות. הפרשה השלישית היא פרשת פרא אלם, דבר של ציבור. זאת אומרת, אם ציבור שלם חוטא, והיה אם מעיני העדה נעשתה לשגגה, אז מה קורה כשכל עם ישראל חוטא? כולם חוטאים. האם זה מצב שאין בו תקנה? לא, יש תקנה. מביאים קורבן פרא אלם, דבר של ציבור, לומר לך, גם אם כל העם ישראל חטא, ויבכו כל העדה, גם אם כל העם ישראל חוטא, יש תקנה. זה הפרשה השלישית. ושתי הפרשיות האחרונות, זה פרשיית שבת ופרשיית ציצית. איך הן קשורות, שתיהן, לחטא המרגלים? מה הקשר ביניהם? אז נתחיל דווקא בפרשת ציצית. מה זה פרשת ציצית? כתוב שאדם רואה את הציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. אז במדרש כתוב, רבי מאיר אומר, מגיד הכתוב שכל מי שמקיים מצוות ציצית, מעלים עליו כאילו יקביל פני שכינה. למה? שתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע. והרקיע דומה לכיסא הכבוד, נכון? כך כתוב, כולנו מכירים את זה. בפועל, אדם רואה תכלת. תמיד זה מה שהוא יחשוב? הוא יכול לראות תכלת, כמו שהוא רואה עוד הרבה צבעים אחרים שרצים לו מול העיניים. כדי שהוא יראה תכלת, ודרך התכלת הוא יראה את כיסא הכבוד, הוא צריך התבוננות. זה תכלת, זה דומה לים, זה דומה, הים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד, הוא רואה תכלת, הוא נזכר בכיסא הכבוד, זה לא באוטומט. זה צריך מבט מיוחד, עם תשומת לב מיוחדת, כדי לראות בצבע הכחול הזה את כיסא הכבוד. זאת מצווה ציצית, נכון? אתה רואה את ציצית, אתה יכול לראות את ציט, סתם. חוט, מתנפנף לו ברוח. אתה יכול לראות את ציט, וזכרתם את כל מצוות השם. אתה יכול לראות את ציט, ואיתם קדושים. אני השם הוקחם שיוצאת אתכם ארצן להיות לכם אלוקים. זה לא בא באופן טבעי. מתי זה קורה? אם אתה שם מחשבה בראייה שלך. אם אתה שם מחשבה בריאה שלך, זה כבר יכול להיות אחרת. ובמקום לראות חוט כחול, אתה רואה את כיסא הכבוד, נכון? מה אנחנו לומדים בציצית? את כוח ההתבוננות. וזה בדיוק תיקון לחטא המרגלים. למה? כי אם המרגלים היו מגיעים לארץ ישראל, ו... מסתכלים בחוץ, מה הם רואים? ענקים, וואו, מה נעשה? אבל אם הם מסתכלים והם מתבוננים, אותו אלוקים שקרא את ים סוף לא יכול להתגבר עליהם? אותו אלוקים שהפיל את 10 המכות על המצרים לא יכול להתגבר עליהם? אם הייתם
מכניסים מחשבה במה שאתם רואים, הייתם מקבלים כוח, לא חולשה. כל תכלית מצווה ציצית היא ללמד אותנו את כוחה להתבוננות. כשאתה מתבונן במשהו, לא מסתכל ככה, מתבונן, אתה יכול לראות בחוט כחול את כיסא הכבוד. אז זה תיקון לחטא המרגלים. אותו דבר, הפרשה שקודם לכן. מה זה הפרשה שקודם לכן? זה פרשת המקושש. מה זה מקושש? אדם, שבת, שבת השנייה של עם ישראל אחרי שהם מוצאים לדרך, הוא מקושש עצים, בטח מה אדם מקושש עצים, הוא רוצה לשמות על אש או משהו, לא? יש לך שבת, אפשר להסתכל על שבת, בלי לחשוב. עבדתי 6 ימים, תן לי לנוח בשבת, להתנפש בשבת, תן לי את הכיף שלי בשבת. יעשה לי חביתה, יעשה לי על האש, יעשה קומזיץ. התפנית, אני רוצה לנוח בשבת, כל השבוע עבדתי, נכון? זה מבט שטחי על שבת. אתה יכול בשבת להתבונן, נגיד, אני צלם אלוקים, נבראתי בצלם אלוקים, כמו שאלוקים נח בשבת, אז גם אני נח בשבת. כמו שאלוקים הוציא אותנו ממצרים, זכר יציאת מצרים, אני מתענג על השם. אני בשבת לא רק נח, אלא אני בשבת מפנה אותה לדבקות בקדוש ברוך הוא. מפנה אותה להתמלא באור, להתמלא באהבה, להתמלא באמונה, להתמלא בברכת השם, מקור הברכה. אני מתבונן בשבת, ובזכות ההתבוננות אדם זוכה למשהו עצום. אני בעוד 2 דקות אסביר איזה משהו. כתוב, כל מי שמענג את השבת, ניצול משעבוד מלכויות. איך זה יכול להיות? כל מי שמענג את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים. כן? או נותנים לו משאלות ליבו. שמעתי פעם הסבר, אומר מאוד פשוט. אדם נמצא בגלות. כל השבוע עובד עבודה קשה. מגיע השבת, כל מלאכתו כאילו הוא עשויה, לובש בגדי מלך, שולחן כמו מלך, לא עובד, שר שירי שבת, שמח, כאילו הוא חי את הגאולה. אבל אתה לא בגאולה, אתה בגלות. נכון, אני בגלות, אבל אני חי כאילו אני בגאולה. למה הדבר דומה? לרבי עקיבא. רואה את השואלים, אבל הוא חי כאילו בגאולה. מה, אתה חי בדמיון? לא. אי אפשר לשום אדם לבנות בית, או מפעל, או עיר, אם הוא לא רואה אותו לפני כן בעיני רוחו. קודם כל תדמיין את הבית שאתה רוצה לבנות, אחר כך תבנה אותו. תכנן את העיר שאתה רוצה לבנות, תבנה אותה. תכנן את המפעל שאתה רוצה לבנות, את המכשיר שאתה רוצה לבנות. אם לא תתכנן, לא יהיה. אתה חייב לפני כן לבנות את המחשבה בראש, להתבונן, להכין את התוכנית, ואז יש לך סיכוי לבצע אותה. לא תבנה אותה, לא יהיה לך סיכוי לבצע. זה מה שרבי עקיבא אומר. אני מתכנן את ירושלים, אם נערים משחקים ברבותיי, זה יהיה. לא תכנן, לא יהיה. שבת אתה אמור, תכנן את הגאולה. אתה אמור לחיות כאילו גאולה. אתה כבר אמור לחיות כאילו אין שיעבוד מלכויות. תחיה כך, תצא משיעבוד מלכויות. תחיה בהתבוננות את השלב של הגאולה, תגיע לשם. לא תחיה, לא תגיע. כל המענג את השבת, ניצול משיעבוד מלכויות. איך? לא כשאתה בא, אני שבת, אני נח לי, עושה לי על האש, אני מקושש. אני בשבת, חי את העתיד, אני אגיע לעתיד. חי את הגאולה, אני אגיע לגאולה. זאת אומרת, השבת, זאת שבת של התבוננות, לא שבת של ככה, זה כמו ציצית,
לא, לא ככה ציצית, התבוננות. אם אנחנו מסגלים לעצמנו את כוח ההתבוננות, אם זה בשבת או בציצית או בכל דבר אחר, אנחנו גם מתקנים את חטא המרגלים שהיה חסר התבוננות. באו לארץ, לא מתבוננים מה שקורה. אז חמוצים, בוכים, מתעוננים, מרגלים, בחייה של חינם. אם היו מתבוננים, היו רואים ארץ אשר עיני השם לקח בה. לא התבוננו, קרה מה שקרה. רוצים לתקן? צריכים להרגיל את עצמנו להתבונן. כשאדם מתבונן, הוא מתמלא באהבת השם, בשמחת השם, בברכת השם, ירצון שנזכה לגאולה שלמה במהרה עין בעין, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גם תמונות. תמונות, תמונות, אפשר להביא או אליי או למוטי מרקוביץ' או אם לא, אה? אז גם באינטרנט, מי ששומע שישלח או תמונות או סיפורים, כן, למזכירות של הרב או לצוות פה. חזקים ברוכים. Mm-hmm.